ארגמן, בואי שבי רגע לפה. תודה. הנה היא יורדת פה. הנה המצלמה הייתה ככה מכוונת. יש את המצלמה העליונה. יש את המצלמה העליונה. במצלמה העליונה אתה לא רואה את הקטע הזה. אתה רואה מבעד? אתה רואה אותה יורדת, כן. ראית אם אתה רואה מבעד? כן, רואים אותה. לא יודע, זה לא הסתכלתי. הנה. לא, אבל הוא אמר שהיא ירדה ברגל, היא לא בעיה. שלב. רוצים להיות מהכיכר. היא מחוסן? ויצמן? מי אמר את זה? בנצי. הוא אומר ירוקה. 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 לא דיברתי עם מי שהיה שומר, מה הוא יגיד? לא יודע, אתה רואה איך שהוא מתרחק ממנה? הנה, עם תעודת זהות ירוקה, חבר'ה. הם צודקים. אוקיי, הנה, תראה מוציאה. היא מוציאה את הסכין מהתיק? כן. כן, מהתיק. עוד 351, אני... היא מה שמה וזכרה.